עובדת סוציאלית בבית החולים ברזילי חושפת בהקלטות נדירות איך עובד מנגנון הכסף של בית החולים, איך האינטרסים הכלכליים של המוסד גוברים על אלה של מטופלים. ליה שאת עם הפרטים, שוב ערב טוב. שוב שלום סיוון. בכל שנה יש קרוב ל-20,000 פניות לוועדה להפסקת הריון. הקריטריונים הם ברורים מאוד, אבל מסתבר שהאינטרסים הכלכליים של בתי החולים מהווים גם הם שיקול. תכף נהיה עם ההקלטות הנדירות, אבל עוד קודם בואי נשמע את הסיפור. אנחנו גילינו שאשתי נכנסה להיריון לא מתוכנן, וקיבלנו אחרי החלטה משותפת, החלטה לא פשוטה, להפסיק את ההיריון, ונכנס פנימה לתוך הוועדה, ואחרי משפט אחד מתחילות השאלות הפולשניות הלא רלוונטיות, שאנחנו היינו באלם טוטל. מה זה רופא שואל? אומר, מה אתה עובד? כמה אתה מרוויח? מה, אתה לא יכול לשלם את הסכום הזה? לא ידעתי, נעלמתי דום, נתקעתי. ככה מדברים, ככה פונים, במצב כזה רגיש. והעובדת הסוציאלית מנסה למתן את העניין. ואמר לנו, מה אתה שואל את השאלות האלה? זה לא רלוונטי, זה לא לעניין. בשלב הזה, בשלב הוועדה, לי אותו זוג מדובר עדיין לא מבין איך עובד המנגנון. המנגנון של בית החולים הזה עובד אם בקריטריונים מסוימים. אם הזוג עומד בקריטריונים מסוימים, הכסף לא ייכנס לקרן המחקר. אם לא יעמוד, זה יגיע דרך קופות החולים. נכון, גם כאן יש נהלים מאוד ברורים, ושאלות מהסוג הזה זה שאלות שאסורות להישאל. ובמקרה הספציפי של הזוג, המליצה העובדת הסוציאלית שלהם על קריטריון שעליו הם לא צריכים לשלם. שבעצם אז קופות החולים נושאות בנטל, ואז הכסף לא מגיע לקרן המחקרים. נכון, אבל מסתבר שמה שעמד לנגד עיניו של אותו פרופסור שחותם, שמאשר בוועדה, היה האינטרס הכלכלי ומימון המחקרים. בואי נשמע את הווידוי של אותה עובדת סוציאלית רגעים אחרי שהיא יוצאת מהוועדה. אף אחד במבנית אומר, אולי אסור לי להגיד לכם את זה, אבל רוצה לעשות קופה בקרב מחקרים אחר. לא, זה ברור, אני חושב שזה יהיה פה סטר קטן. כן, יודעת מה, בשביל אחד כזה שמרוויח, אני לא יכולה להפעים, 3,000 שקל זה כלום. זה הפרופסור, כן? הוא עושה את זה אחרי צהריים אחד או בשני הסדר. אבל אני אומרת, לא, 3,500 שקל לגרוע את זה בגרושה נניח, כי גרושה יש לה גם סעיף אחר. זהו, אז סיוון, הזוג מחליט לא לוותר, הוא פונה לגורם מוסמך בבית החולים, הוא מגיע יחד עם העובדת הסוציאלית, הם מגיעים לעוזרת של מנהל בית החולים, גם היא מופתעת לא פחות. בואי נשמע. מה הפסיכיאטרית אומרת? היא לא אומרת כלום שם. לא אומרת שום דבר. לא אומרת שום דבר. הם בדיוק יש לי שלוש דקות. דקה. אמינה, הוא לא מצליח, הוא לא יודע מה זאת, ואני מציגה, לפני שהיא נכנסת, אני מציגה את במה מדובר. ואני הצעתי את עמדתי, אז הוא התחיל להתווכח איתי, לפני שהם נכנסו. על הקטע כספי. והוא לא מנכיר את זה פה עוד דבר חדשה את הסיפורים האלה. זה דבר שצריך לשים לסוף. ואין לו סמכות לשאול, להיכנס ולשאול אותה, את מרוויחה, אתה מרוויחה, אז בכמה אתה מרוויח? המחוקק קבע 5 כללים שמאפשרים לנו לוועדה לאשר הפסקת הריון. אנחנו בלי תחת חוק. תחת בגיל 17 ולא, אחד מעל גיל 40 שזה סעיף שמתאים לה, אחר כך גרושה או רווקה, או מחוץ לנישואין, אחר כך נזק לעובר, או נזק גופני לאישה, או נזק נפשי עתידי. עכשיו, אני הלכתי על הסעיף הזה. לשלם מה הסעיף? אם זה בסעיף שמעל גיל 40, היא תידרש לשלם במזומן, וזה ילך לקרן מחקרים. מדהים. טוב. מיד נשמע את התגובות. ליאש, תודה רבה. תודה, סיוון. מבית החולים ברזילי מוסרים כי משום שלא נקבע במפורש יכולתה של המתלוננת לשאת בתשלום, החל הרופא הבכיר לבדוק את יכולתם הכלכלית של בני הזוג. הדבר נעשה אומנם בצורה פוגעת אולי, הם מצטערים. הם שוחחו על כך רבות עם הרופא וחברי הוועדה. כמו כן שונו הנהלים על מנת להבטיח בדיקה מקדימה, הן סוציאלית והן רגשית בדרך ראויה, או טרם כינוס הוועדה.